להבין את, את השירה שמעתי, וגם יכולת הרגשית שלי להתחבר להרבה מהמתיבים בספר הזה עצמה, כי גם אני בעצם עברתי איזשהו סוג של עתירה וחזרה, ואני חושבת שההימצאות הזאת היא, אמרת, אמרו כבר את הרעיון של הכוח הקוסמי שדוחף אותנו החוצה, ואני חושבת שאחד הדברים שהבנתי כשלא גרתי כאן לכמה שנים היה באמת עד כמה החוויה הזאת של זרות במרחב היא בעצם קו רציף ומתמשך של, של החוויה המזרחית שאנחנו נולדים איתה. ואני חושבת שזה באמת מאוד עולה מה, מהספר הזה. חשבתי להקריא משהו שבאמת עוסק באווירה, אבל בסוף הלב מושך אותי דווקא למשהו אחר שעוסק אולי גם כן בעיבוד של, של המקום שאתה מצוי בו, ואני אקריא את השיר בעמוד 44 למי שרוצה, ואני מתחרט שפספסתי את הדרך לליבו. אני לא יודע למה אהב לאכול מעל הכיור, בלי צלחת, פרוסה פשוטה, לחם שחור, גבינה מלוכה. למה היה הוא יושב מצונף בתוך שפת סלון כהה כמו ספר פרוס? כל מי שנכנס אל תוך הבית בחיפה נדבק בכינוי מצחיק שהמציא עבורו. אני בטוח שהוא היה פעם אדם חופשי למרות שעבד בחנות בגדים כל חייו. ואם לומר את האמת, אין לי דרך לדעת אם הוא היה מאושר ממני או פחות. אבל לפחות הוא הספיק לקרוא שיר אחד שלי ולחזור אל הבית שמח. אולי בהשראתי החל לכתוב כיצד סבי עלה לישראל מפרס ברכוש גדול, וכוסם עולם לא שמרתי את הדף הזה. ומה נותר ממני? חרטה עמוקה. ומה נותר ממנו? שיר לא גמור, והימים מתמעטים, והזיכרונות מתגלים במערוננו.